יש הורים כאלה שהילדים יוצאים מאוד מאוד עם בעיות רגשיות ומתוסכלים, כי האבא ואמא כל רגע מחפשים אותם, כל רגע מסתכלים על הילד, מה הוא קורה איתו, מה הוא עושה. אפשר לחשוב שאתה היית ילד יותר טוב. הרבה פעמים האבא מתקשה להתחבר לילד שמזכיר לו את המציאות שלו כשהוא היה ילד. זה כלל ידוע. הוא פחות אוהב את הילד הזה, שמזכיר לו את השטויות שהוא עשה. הרבה פעמים צריך לדעת שזה לא דברים יותר מדי חמורים, להתעלם, כי ברגע שכל רגע מיירים לילד, הם מאבדים את המומנט הזה של ההערה, של הרסן. מאבדים את היעד. ההרתעה נאבדת.